במשך שנתיים פחדתי פחד מוות לצאת מהבית של ההורים. וזה לא כי לא רציתי. פשוט כי כל פעם שהתחלתי לחשוב על זה, המוח שלי היה מריץ סרטים על כל מה שיכול להשתבש. אמרתי לעצמי, מה אם אני לא אעמוד בהוצאות? מה אם אני לא יודע לבשל ואני אשאר רעב? ומה אם אני פשוט לא מרוויח מספיק? הרווחתי אז בערך 8,000 שקל, והייתי בטוח שזה בחיים לא יספיק לדירה משלי. היה ערב אחד שישבתי בסלון עם חברה טובה שלי וס. אנחנו מדברים על החיים, ופתאום היא אומרת לי, דוד, אתה שם לב שאתה בלופ עם הדירה הזאת? ברגע שהיא אמרה את זה פשוט קפאתי. אני יושב על הספה עם פה פתוח ואומר לעצמי, וואו, היא צודקת. ובאותו רגע החלטתי, זהו, אני עובר דירה. ומה שקרה אחר כך היה כמעט מצחיק. יום אחרי זה הגיעה הזדמנות לדירה עם שותף. לא חיפשתי, לא תכננתי, פשוט אמרתי כן. אנחנו יודעים איך זה לחפש דירה בישראל. אבל הרגע שבו באמת נפל לי האסימון היה שבוע אחרי. אני עומד בחדר החדש שלי, חדר ריק. אני לבד בדירה ובונה את הארון בגדים שלי, ופתאום אני קולט. פאק, זהו, אני מתחיל את החיים שלי. אני אחראי לבשל, לנקות, להחזיק את החיים שלי. וכל הפחד הזה שהיה לי שנתיים היה הרבה יותר גדול מהמציאות עצמה. לפעמים אנחנו מחכים שהפחד ייעלם כדי לעשות צעד, אבל האמת היא שהביטחון לא מגיע לפני הפעולה, הוא מגיע רק אחריה. אז אם יש משהו שאתם מפחדים לעשות כבר הרבה זמן, אל תחכו שהפחד ייעלם, פשוט תזוזו, הוא כבר ייעלם בדרך. צ'או.